אנחנו מדברים על העולם האחד, היקום האחד, הדטרמיניסטי, בדומה לג'יי רייט פורסטר ולרמב"ם, שמסביר את הדטרמיניזם הזה בדברים שנבראו בערב שבת בין השמשות. אז זאת אומרת שכל הניסים וכל הדברים, ברור שאם פי הארץ נברא בערב שבת בין השמשות, והרמב"ם אומר, הרמב"ם מסביר מה זה אומר, זה בעצם אומר שמחלקת קורח ועדתו כבר הייתה בתוך המערכת מערב שבת בין השמשות, כי אין מקום לפי הארץ לבלוע את קורח ועדתו אם לא מגיע להם. אז תארו לעצמכם שההיסטוריה הייתה כזאת שקורח היה מגדולי התומכים של אהרון הכהן ושל משה רבינו. מה היה קורה לפי הארץ? אלא זה לא יכול להיות. זאת אומרת, הנקודה היא שיש דטרמיניזם היסטורי בתוך המערכת, אפילו בתוך המערכת של עם ישראל, לא רק בפיזיקה ובמערכת הפוליטית של העולם, גם על זה מדבר הרמב"ם, אלא גם בתוך עם ישראל, שהם אנשי הבחירה החופשית. גם שם יש דטרמיניזם של המערכת, ואז באמת צריך לראות את הסוגיה, יש סוגיה גדולה על זה במסכת פסחים. ונראה את הסוגיה במסכת פסחים, שהרמב"ם לא מדבר על כל אחד מהפרטים, הרמב"ם מדבר בכלל על הדברים שנבראו בערב שבת בין השמשות, אבל דברי הרמב"ם, אגב, כל מי שרוצה לראות אותם בהקדמה לפרקי אבות, ובמשנה באבות, על הדברים שנבראו בערב שבת, 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. ממש, הוא לא ידע את הרעיון של מערכת דינמית דטרמיניסטית, אבל המערכת שלו הייתה, כן, אפשר לומר, מערכת דטרמיניסטית מהסיבות של אריסטו. יוסי דיבר מקודם על הרמח"ל, גם הרמח"ל מדבר על מערכת דטרמיניסטית מהסיבה של אריסטו. אז, אבל זה לא משנה, באמת, ואם אני לוקח שהמערכת היא דטרמיניסטית והיא תלויה בתנאי ההתחלה שלה, אז זה בעצם, זה לא שונה, זה רק שאלה אם אתה מניח שיש המניע הראשון, הסיבה הראשונה שיש בורא או לא. אבל אני לא חושב שבאמת מבחינתנו זה משנה כרגע לגבי האדם בעצמו, התפיסה של האדם בעצמו את עצמו. אז נראה את הגמרא במסכת פסחים, זה בפרק מקום שנהגו בדף נ"ד עמוד א', זה דף מאוד חשוב לעניין של העולם כמערכת, ממש תפיסת העולם כמערכת. כאן מדובר על העולם, הרב, על עשית המערכת, share או ש... תכף, אני רק אומר, פה מדובר על העולם במובן, בממדים רחבים, לא על היקום הפיזי, אלא על היקום היהודי, חברתי, גם התורני וגם העניין הרוחני כמערכת. עכשיו, הגמרא במסכת פסחים בדף נ"ד מדברת על מקום שנהגו להדליק נר ביום הכיפורים, וקצת מדברת על ברכת בורא מאורי האש במוצאי יום הכיפורים, ועל בריאת האש, ואז הגמרא מתחילה בסוגיה שנראה. כן, אני מקווה שאתם רואים את זה. הגמרא אומרת, ואור במוצאי שבת עברי, וכי האש נבראה במוצאי שבת, ועתניא 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות, באר והמן וקשת, כתב מכתב והלוחות, ומערה שעמד בו משה ואליהו, פתיחת פי האתון ופי הארץ, לבלוע את הרשעים. רבי נחמיה אומר, משום אביו, אף האור והפרד. עכשיו, רבי נחמיה זה מעניין הדבר הזה, האש,
שהיא מעשה ידי אדם, כן, האש, אני מתכוון לומר, האש לא ברק שעושה שריפה, אלא האפשרות לייצר אש, להקיש ניצוצות, להקיש לבנים זו בזו, רעפים זה בזה ולהוציא אש, והפרד, וזה הדבר המעניין, שוב לא מדובר פה על פרד באופן טבעי, סוס וחמורה, או סוס ואתון, או חמור וסוסה, נפגשים והתוצאה היא פרד, אלא האדם שעושה יוצר פרד. זאת אומרת, בעצם בערב שבת בין השמשות, לא נברא רק היכולת להדליק אש. אפשר לומר שאתה יודע, בהרבה אתוסים זאת הטכנולוגיה. כאן נולדה הטכנולוגיה, כאן נולדה האפשרות להתאים את העולם לאדם. האדם לא תלוי עכשיו איפה שהוא יהיה ואיך שהוא יחיה בסביבה, הוא יכול ליצור לעצמו סביבה שבה הוא יחיה. אז זה האש, והפרד שהוא יכול לעשות מניפולציה גנטית, כן, תחילת ההנדסה הגנטית. אז גם זה נברא בערב שבת בין השמשות, אם אני לוקח את זה בדברי הרמב"ם, זאת אומרת, זו תוצאה הכרחית של המערכת. כן, המערכת של הבריאה, כולל המערכת הרוחנית והמערכת הפסיכולוגית והאנושית והנוירולוגיה של המוח וכל מצבי הרוח השונים, וכל זה מוביל לטכנולוגיה ולטכנולוגיה, כן, של הדומם, ולמניפולציה של העולם הביולוגי. אפשר לומר, כן, הפרד לביולוגיה מולקולרית. הוא היה אומר, צבת בצבת מתעבדה, וצבת קמייתא מי עשה אותה, עליו בריאה בידי שמיים. אז הצבת הראשונה, צבת בצבת עשויה, כן, אז הוא היה אומר שמי עשה את הצבת הראשונה, אתה בשביל שהנפח יוכל לייצר צבת, צריך שהצבת תיווצר בידי שמיים. אמר לי, אפשר יעשנה בדפוס ויקבען, אפשר לצקת את הצבת הראשונה. אני לא יודע אם מישהו ניסה לצקת צבת ולעשות שהיא תעבוד, כן, שאתה צריך עוד כלים, היציקה לא תעזור, מכיוון שהצבת פשוט לא תזוז, צריך לעבד אותה ולכוון אותה כדי ששני חלקי הצבת יוכלו לתפקד, כך אני חושב. לפחות אלא אם כן מדובר על פשוט שני מקלות כאלה שישמשו, כמו הקיסמים של הסינים שאוכלים בהם אורז. כן, שני דברים נפרדים שיכולים להוות צבת. אבל איך שלא יהיה, רבי יהודה מדבר על טכנולוגיה אחרת. האור זה האפשרות להתאים את הסביבה לאדם. והצבת זאת בעצם אפשר לומר ההנדסה או הנדסת המכונות היא גם כן דטרמיניזם היסטורי, מה שכתוב שנברא בערב שבת השמשות, הפירוש הוא שזה הכרח של המערכת. כאן מה שאומרת הגמרא, מי עשה את הצבת הראשונה, אפשר לומר על הרעיון הזה, על ההמצאה, על התפיסה ההנדסית. זה מטאפורה על התפיסה של ההנדסה. אז הגמרא שואלת, אז האש לא נבראה במוצאי שבת, כתוב שהיא נבראה בערב שבת בין השמשות, אומרת הגמרא, מדובר על האש לגיהינום. האש שאנחנו עושים זה מוצאי שבת, האש לגיהינום בערב שבת. השאלה מה זה נקרא מוצאי שבת או ערב שבת, טוב, אם אני הולך בשיטה של הרמב"ם, אז כל הגמרא הזאת היא מוזרה לגמרי, אלא אם כן אני לוקח את פורסטר, אלא העניין את הרעיון של המערכת הדינמית, ואז השאלה אם זה בתנאי ההתחלה. זאת אומרת, האם אני אומר שתנאי ההתחלה, קודם כל ברור שמה שפורסטר קורא לו, תנאי ההתחלה של המערכת, שזה מה שמגדיר את המערכת, שני דברים מגדירים את המערכת, תנאי ההתחלה והפעולות של המערכת. אז דברים שנבראו לפני שבת, אלה הם הדברים שהם תנאי ההתחלה. הדברים שאחר כך הם כבר הפעולות. אז השאלה, אם אני מדבר על איזשהו רעיון חסכוני, שתנאי הפתיחה של המערכת היו חסכוניים,
ובתנאי הפתיחה הם רק מה שצריך להיות בתוך המערכת כדי שהמערכת תתפקד. אז הרעיון מעניין לגבי האש, מה זה אומר לגבי האש? האם האפשרות של האדם להתאים את עצמו לסביבה היא תנאי פתיחה במערכת או שהיא תוצאה? כמובן שברור, למה אני אומר את זה, שאם אנחנו מתארים לעצמנו עולם שהוא גן עדן, אז אין מקום שהאדם יתאים את עצמו לסביבה, הסביבה מתאימה לאדם. האדם צריך להתאים את עצמו לסביבה רק כשזורקים אותו מגן עדן, והוא יוצא עירום ולעולם של קוץ ודרדר, ואז הוא צריך, ואז הקדוש ברוך הוא נותן לו את העץ הזה, המדרש, שמדבר על האדם שיוצא בחושך, מוצאי שבת מגן עדן, מגורש מגן עדן, ואז הקדוש ברוך הוא נותן לו שכל להדליק אש, ואז זהו. כל השאר היסטוריה. אז זה דבר מעניין, איך אתה מדבר, וזה בעצם מה שיוסי אמר על ההפתעה של הקדוש ברוך הוא. כן, החטא של האדם בגן עדן והגירוש של האדם מגן עדן, האם זה מתנאי הפתיחה של המערכת, או זה תוצאה? זאת שאלה איך אתה מסתכל על הדברים. לכאורה, אם האש נברא לפני, במוצאי שבת, אז מה זה, הקדוש ברוך הוא לא ידע שהאדם יצטרך אש, יעוף מגן עדן. אבל יש פה דבר נוסף, אור דגיהינום נברא בערב שבת. אש הגיהינום היא הכרח מתנאי הפתיחה של העולם. מה זה בעצם אש הגיהינום? מה הדבר המעניין באש הגיהינום? אז יש לאש הגיהינום, אתם יודעים, משמעות הלכתית. מישהו זוכר איפה? ממש משמעות הלכתית פורמלית לחלוטין, בהלכה למעשה. זה אש הגיהינום קשורה לזה. מדבר על אכילה בין השמשות בזה? לא, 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 הלכה באיסור דאורייתא. זה בבישול זה... בשבת. אתה מדבר על מה? הבישול מתחת להר? לא, לא. הבישול בחמי טבריה. השאלה היא, מי מתחת להר. שמבשל בחמי טבריה חייב או פטור? אז חכמים אומרים שפטור, רבי יוסי אומר שחייב. אומרת הגמרא שלדעת רבי יוסי, גם חמי טבריה הם כמו חמי האור, כי הם עוברים על פתח הגיהינום, והחמי טבריה מתבשלים באש של הגיהינום. ואז אמרתי לכם שדודי זקני שאל אותי אם רבי יוסי חשב שאש הגיהינום היא על עצים ואש, זאת אומרת שהגיהינום בוער עם עצים, כמו אש, כן, תולדות האור זה אש טבעית, והאם הגיהינום גם כן בוער באש כזאת? מה פירוש העניין של האש לגיהינום? אבל באמת המהר"ל מסביר, אש הגיהינום יש לה המון המון דיונים, אתם יודעים, בעולם. בעולם הנוצרי, בעולם הפגני, וכמובן בעולם היהודי, ובעולם היהודי במחשבה שהולכת ועוברת עינון כל הזמן. בהתחלה הגיהינום זה המקום לזרוק לשם את כל האנשים שאני לא אוהב. וזהו, אבל אחר כך לאט לאט הגיהינום נעשה, כשאני מבין שכל דבר שהקדוש ברוך הוא עושה לטוב, אז זה, וזה מה שכתוב כאן בגמרא, 7 דברים כאן הם מן אבות המחשבה הזאת. הגיהינום זה האפשרות האולטימטיבית להיטהר. זאת אומרת, יש חרטה וכל זה, אבל גם לא, היצורים של הקדוש ברוך הוא עתידים להיטהר. ולהיטהר זה להיצרף, זאת אומרת, יש משהו בעולם, שטבוע בעולם, שמתקן אותם, שאנשים מתוקנים. אתה כאילו, זה נדיר מאוד להיות רע לחלוטין. צריכה להיות אפשרות של תיקון, וזה בעצם 7 הדברים, וזה אש הגיהינום, שהיא נבראה בערב שבת, לא כנשק לחילוי, אלא כאמצעי לטיהור. ופה יוסי, שוב פעם, לגבי מה שאתה אמרת, לגבי ההפתעה של הקדוש ברוך הוא, אז אתה רואה שהגמרא אומרת בפירוש שדברים שנבראו קודם שנברא העולם, זה אפשרות התיקון. זאת אומרת שהקלקול, אפילו חז"ל אומרים, בצורה, אפילו במטאפורה, כלומר, בלי לנסות להסתיר את הדברים האלה בצורה גלויה, שהקלקול, ההכרח של הקלקול, הוא כבר קודם לעולם.
הרי אין טעם, יש הרי פרפרזה מוכרחת על האמירה, אם אתה מאמין שאפשר לקלקל, תאמין שאפשר לתקן. אז הפרפרזה המוכרחת היא, אם אתה מאמין שיש הכרח בתיקון, סימן שאפשר לקלקל. אחרת, מדוע אתה צריך לבנות מכשיר של תיקון? תחכה שיהיה קלקול, ואז תחליט איך לתקן. אז אומרת הגמרא, והתניא, 7 דברים נבראו קודם שנברא העולם. אז אש הגיהינום לא נבראה בערב שבת יחד עם העולם, היא עוד יותר בסיסית. אפשרות התיקון היא לא רק מתנאי הפתיחה, אפשר לומר, היא מעקרונות הפעולה של המערכת. זאת אומרת, אם אני אוסף שוב את ההקבלה למערכת, אז יש תנאי פתיחה של המערכת, ויש האופן שהמערכת פועלת. אפשר לומר כאילו ההיגיון של המערכת, והשכל הפועל של המערכת. והאש הגיהינום היא קודמת לבריאת העולם, היא לא מתנאי הפתיחה, אלא היא אחד מהיסודות של העולם, וזה תורה, ובאמת השאלה בשביל מה יש תורה, דיברנו על זה, מה המקום של התורה בעולם שהוא דטרמיניסטי, אבל כאן כתוב הדבר שדיבר שהתורה היא התיקון, או התיקון או התחזוק, ותשובה וגן עדן וגיהינום וכיסא הכבוד ובית המקדש ושמו של משיח. עכשיו, 7 הדברים האלה הם באופן ברור 7 תיקונים. כל אחד מהם הוא עניין אחר של תיקון, אני לא רוצה כרגע לפרט אותם, להיכנס לתוכם מה כל אחד אומר, יש על זה הרבה, נאמרו על זה המון דברים, אבל בגדול, התשובה זה, איך אומרים, זה הדבר הבולט בתוך 7 האלה, והגן עדן והגיהינום, וכיסא הכבוד, צריך להסביר את העניין של מלכותו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ובית המקדש, זו המקום של הקורבנות וההתקרבות לקדוש ברוך הוא, והמשיח שבא לתקן את העולם. המשיח לא שבא למלוך על העולם, אלא שבא לתקן את העולם, כמו שהרמב"ם מסביר בהלכות תשובה. אז התיקון הוא ההיגיון של העולם, ההיגיון שעומד מאחורי ולפני בריאת העולם. עכשיו, השאלה הגדולה היא איך זה עובד. זאת אומרת, אנחנו מדברים על ההיגיון של מערכת, אני קורא לזה ההיגיון, את האופן שהמערכת פועלת, כך פורסטר קורא לזה, הפעולה של המערכת, אז אני לא יודע אם התיקון הוא בפעולה של המערכת של העולם, זה קשה לומר למי שמסתכן בעולם, שהעולם באמת יש לו דינמיקה פנימית של תיקון. אנחנו רואים קלקול, העולם מתקלקל מבחינה מוסרית ומבחינה, העולם יכול להתקלקל ולהתקלקל. רק התיקון הוא איזשהו משוב שנמצא בתוך העולם לקלקול, טוב, משתמש במושג שלו, משוב שמגיב לקלקול. אבל יש פה דבר יותר עמוק, לדעתי שהקלקול זה המערכת, והתיקון זה היסוד של המערכת. זאת אומרת, באמת, אני עכשיו חוזר באמרה שאמרתי, לא שאם אתה חושב שהכרחי לתקן סימן שאפשר לקלקל, אלא שהקלקול הוא זה שמאפשר את התיקון. כלומר, התיקון הוא היסוד של המערכת, ואין לך מה לתקן אם אין קלקול. אז הרב לכן מדבר על זה הקלקולים מהלך של רמח"לי המערכת, כזה? סליחה, הקלקולים של המערכת הם לצורך התיקון. המטרה היא התיקון. כן, רולי. זה מהלך רמח"לי כזה? זאת אומרת זה לא משנה. שההשתלשלות... זה לא משנה. לא, זה אני שואל מהלך... רמח"לי במובן הזה שהסדר של הדברים הוא חלק מהדבר, זאת אומרת, זה לא רק אובייקט, אלא הקריירה, המסלול שלו? תראה, באופן מסוים בוודאי, כמובן מתווכחת אם זה נברא קודם שנברא העולם, זהו, או לכן אני נברא שואל. ביום שישי, אז מקדישים לזה זמן ומחשבה. סימן שהדבר הזה הוא חשוב. חשוב תפיסתית. הרב, אם אפשר 2 הערות. דבר אחד, איזה מה? 2 הערות ברשותך. אה, דבר אחד, לגבי תנאי התחלה. תנאי התחלה מאפשרים לי,
מאפשר למערכת להיות דטרמיניסטית ברגע שהמערכת ניתן לעשות בה אינטגרל. כאשר אני עושה אינטגרל, אינטגרל מוביל אותי מתנאי התחלה לאן שאני רוצה, לכל מקום שהוא. נכון. זה לכל אורך הדרך. אבל יש מערכות פיזיקליות שבהן אי אפשר לעשות אינטגרל. כי אין להם דרך פעולה, אין להם מהלך פעולה. יש להם מהלך פעולה, רק אם אני רוצה לדעת אותו ולחשב אותו, וביליתי בזה אי אילו שנים מחיי, אתה צריך להתחיל לעשות סימולציות, בקיצור, לעקוב אחרי המערכת צעד אחר צעד, סנטימטר אחר סנטימטר. אתה לא יכול לזנק קדימה 1,000 שנה או מיליון שנה ולדעת מה יהיה איתה. אין ברור, מצב. ברור, אתה צריך ברור. להתקדם על זה לאט לאט. פורסטר מדבר, נכון, כמובן. ואז בהחלט יש מקום להפתעה. אם מערכת היא אינטגרבילית, אין הפתעות. אתה יכול לדעת מה יקרה בכל זמן שהוא. אם מערכת היא לא, יש הפתעות. כי אין לך מושג מה יקרה בצד הבא. יוסי, אני רוצה להפסיק אותך לשנייה. כשאני אומר דטרמיניסטית, זה לא אומר פרדיקטיבל. זה לא קשור, אצל פורסטר הם שני דברים שונים. כן. עכשיו, אפרופו הדברים האלה, ניוטון, כן, מי שנחשב כאבי הדטרמיניזם המודרני, היה מודע היטב, אז עוד לא היה לו את המושגים האלה והכלים המתמטיים האלה, אבל היה מודע היטב לכך שמערכת השמש היא ביסודה כאוטית. בעיית שלושת הגופים, כן. כן, זה אפילו קצת יותר משלושה. לא, אבל אפילו שלושה אי אפשר, כן, כן. כן. והוא היה מודע לכך היטב, אבל הוא אמר שמערכת השמש בכל זאת היא יציבה וכן הלאה, ובשביל זה צריך מדי פעם שהבורא יתערב ויסדר את העניינים. כן. אז טוב, התורה... אתה מתאר תהליך שאצל ניוטון הוא לקח הרבה זמן והרבה התכתבות, כן, זה לא משנה סדורה שלו, כן. כן. אבל הוא היה מודע לזה, וגם הוא מדבר בעצם על מושגים של מערכת שמדי פעם צריכה תיקון. אז אני לא מדבר על זה, אני לא מדבר על תיקון כזה בכלל. אתה זה גם מדבר תיקון. על התערבות, כן, אבל אתה מדבר על התערבות, ניוטון היה צריך להניח התערבות מחוץ למערכת. כלומר, הוא לא היה מסוגל בכלל, המודלים של מערכות שהוא תיאר עם החוקים הפיזיקליים שלו, זה מה שחבר הכומר שלו, שכחתי שמו, כתב לו, המערכת תקרוס. אז הוא אמר שצריך שהקדוש ברוך הוא יתערב מבחוץ עם חוקים של עצמו ויתקן את המערכת. פורסטר מדבר על המערכת בעצמה, היא לא ניתנת לחישוב, אבל היא דטרמיניסטית nevertheless, ועכשיו אני מדבר כרגע לא על המערכת הפיזיקלית, על המערכת הפיזיקלית המוסרית, הרוחנית, על המכלול, והתיקון הוא לא תיקון, התיקון הוא תיקון שמובנה אל תוך המערכת, הוא נבנה כמו משוב, זה מה שאני אמרתי. הוא לא התערבות של הקדוש ברוך הוא מחוץ למערכת. עכשיו, התורה שניתנה לכאורה, אם אני מסתכל בחומש, אז התורה היא הופעה שהקדוש ברוך הוא הופיע מחוץ למערכת, והכניס אותה אל תוך המערכת, אבל חז"ל אומרים שלא, פה זה נברא קודם שנברא העולם. וכפה עליהם הר כגיגית, אם תקבלו את תורתי מוטב, ואם לא אחזיר את העולם לתוהו ובוהו. זאת אומרת, התורה היא מתוך המערכת, היא דבר שקשור לאותו, אפילו בלי אינטגרל, אפילו בלי יכולת לחשב, היא דבר שהוא צריך להיות מובנה אל תוך המערכת, והתורה צריכה להופיע, היא חייבת להופיע, אחרת המערכת היא לא קיימת. לזה אני מתכוון. אז זה לא התיקון הניוטוני בכלל, ולהפך, כשהרמב"ם מסביר על הדברים שנבראו בערב שבת בין השמשות, הוא שולל את ההתערבות הניוטונית. הוא אומר, אין דבר כזה. אין דבר כזה, כי התערבות ניוטונית היא, אני אומר, זה כמו התערבות של נהג, שמישהו רץ לפני הרכב, אז הוא צריך לבלום את הרכב, אבל הקדוש ברוך הוא כבר הוא מחשב את הכל מראש. זה היה הביקורת של לייבניץ, שאמר שתיאור כזה זה תיאור של הבורא בתור שען גרוע. בסדר, אוקיי. עכשיו, במיוחד כשאתה מדבר על התפיסה של הרמב"ם, שהוא מסכים עם אריסטו,
על הפרוטון, קינון, הקינטון, שהמניע שלו מונע, אז מה פירוש? אז הוא לא צריך ללחוץ על בלמים של העולם. עדיין השאלה מה המקום של תפילה ושל תשובה וכל זה, זה צריך להבין. אבל אני חושב שכאן הדברים מפורשים, זה מובנה בתוך העולם. עכשיו, הדבר היפה הוא זה, כל הדברים שנבראו קודם, שנברא העולם, זה בגלל המילה ראשית. אבל לגיהינום יש זהו. אבל לגיהינום כתוב, כי ערוך מאתמול תופתה. אתמול זה ממש מדהים. כל התחלה שאתה תסתכל לעולם, צריך לקדום למשהו. כלומר, אין נקודת התחלה בלי התיקון. אתה לא יכול לתאר אותה. כמה שתלך אחורה בנקודת ההתחלה הראשית, אתה יכול לדעת מה היה לפני הראשית. אני אגיד לך מה היה לפני הראשית, הגיהינום. כלומר, התיקון האולטימטיבי, התיקון שאפשר לתקן את הכל, התיקון שיתקן את הכל, זה הראשית של הראשית. אומרת הגמרא, החלל של הגיהינום נברא קודם של בריאת העולם, והאש נברא בערב שבת. ואז הגמרא מדברת על הגיהינום. אני רוצה כרגע לדלג על הרעיון של הגיהינום, ואז מוצאי שבת על האדם, ואז כתוב שזה עלה במחשבה להיברות בערב שבת ולא נבראו עד מוצאי שבת, זה הכל סביב הרעיון שאנחנו מדברים עליו. זאת אומרת, זה מונח בתוך המערכת, זה דבר שכן המערכת מובילה אליו, אנחנו לא יכולים לחשב את זה, אבל הקדוש ברוך הוא כן יכול לעשות את האינטגרל שאתה רוצה, ולחשב, וזה לא עלה במחשבה, אבל אחר כך יצא אל הפועל. ועכשיו אנחנו מגיעים לכאן, תנו רבנן, 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות, הבאר והמן והקשת וכולי, אף מקלו של אהרון, ואף המזיקים, ואף בגדו של אדם הראשון. זה כזה נפלא, בגדו של אדם הראשון, שנוצר אחרי החטא שלו. כן, שהאדם היה צריך אותו אחרי שהוא חטא, ואז הקדוש ברוך הוא נתן לו את הבגד. זה אחד מהדברים היפהפיים. ואני שמעתי בגדיו של אדם הראשון כותנות אור שהיו לו. שניתנו לו אחרי שהקדוש ברוך הוא התייאש ממנו. עכשיו, בהמשך לזה, פשוט רק שנמסגר את הדבר שאותו אני רוצה לראות, כי הוא הדבר החשוב לגבי המושג של החוויה המשותפת, ושל השליחות ושל האפשרות להבין דברים בעולם, זאת הברייתא הזאת שהיא בדף נ"ד עמוד ב'. תנו רבנן, 7 דברים מכוסים מבני אדם. אלו הם יום המיתה ויום הנחמה ועומק הדין, ואין אדם יודע מה בליבו של חברו, ואין אדם יודע במה מסתכר, ומלכות בית דוד מתי תחזור, ומלכות חייבת, מלכות רומי, מתי תכלה. אז הייתי אומר דבר כזה, הדברים שכתובים פה, 10 דברים שנבראו קודם בריאת העולם, 7 דברים, וכן הלאה, יש להם עמוד שדרה, יש להם משהו שמגבש אותם, מאוד חזק. הדברים שהם התיקון בעולם, המשובים שיש בעולם וכן הלאה, המשובים הגשמיים רוחניים שישנם בעולם, אבל הדברים שמכוסים מבני אדם זה לחלוטין לא מובן. זה מכוסה מבני אדם, ואז יום המיתה ויום הנחמה ועומק הדין. אז אני יכול להבין את הראשונים, יום המיתה ויום הנחמה ועומק הדין, צריך להיות לא ניתן להבנה לאדם. אבל גם כתוב כאן, אין אדם יודע מה בליבו של חברו, ואין אדם יודע במה מסתכר. ומלכות בית דוד מתי, זה מין רשימה מאוד מעניינת, הרשימה הזאת, רשימה מרתקת. תראו איזה נס יש שאנחנו לא לומדים דף יומי. ואחרת, זה כזה עוול לקרוא את זה ולעבור הלאה, זה ממש סט. זאת
כשרואים את הרשימה הזאת, ממש כל המחשבות עכשיו קופצות. ומה פירוש הדבר בכלל שהדברים מכוסים מבני אדם? אם אני טוען שהגמרא עוסקת במערכת, אז מכוסים מבני אדם, האנשים, דיברנו על הנמלים, אתם זוכרים בפעם שעברה, בני אדם הם פועלים, הם מאוד חשובים בתוך המערכת הרוחנית, לא כגרגירי אבק, אלא בתוך המערכת האתית, הרוחנית, המטרה של הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, בני אדם מאוד חשובים. ויש דברים שמכוסים והם לא יודעים אותם, הם יודעים עליהם, אבל הם לא יודעים אותם, וזה מאוד חשוב להבין. כדי להבין את המקום של בני אדם בתוך המערכת, צריך להבין את הדברים האלה. אבל מה? כדי להבין מה? איזה דבר כללי אנחנו יכולים לומר, נובע מזה, משבעה דברים המכוסים מבני אדם. אז למשל, יום המיטה, דיבר על זה קנמן, כמובן לא במובן של יום המיטה, אבל קנמן וטברסקי אמרו דבר מאוד חשוב, שיש לאדם אופטימיזם לחלוטין לא רציונלי. ואם אדם מתחיל פרויקט, והשאלה אם הוא יצליח לסיים אותו, הוא לא היה מתחיל אם לא היה חושב שיכול לסיים, אבל הוא בטוח שיוכל לסיים. אם היה מתגלה לו שהוא מת בתוך יומיים, והוא לא יצליח לסיים, או יותר גרוע, בתוך שנה, אז הוא הוציא את הנשמה כדי להתחיל את הפרויקט, והוא לא יצליח לסיים אותו, אז הוא לא יעשה אותו. ואחד, קנמן תולה את זה בכוח אבולוציוני, שאנשים בעצם הצליחו לקדם דברים, מכיוון שהייתה להם אופטימיות כזה, ויום המיטה לא ידוע לאדם. ברוח הדברים האלה יש מדרש נפלא, לא ניכנס אליו עכשיו, אשמדי ושלמה המלך. כשאשמדי, שהוא השטן, הוא יודע מתי אדם ימות, ולכן הוא צוחק על המאמצים האנושיים. אבל זה נכון, השטן צוחק על המאמצים האנושיים, אבל האדם הוא אופטימיסט, ולכן האדם מתאמץ. עכשיו, מה זה יום הנחמה ומה זה עומק הדין? אז עומק הדין זה, אתם יודעים, זה דבר מפחיד. אני יודע שכל המשגיחים בישיבות היו צועקים על עומק הדין, ככה לפני ראש השנה ויום כיפור, אבל האם הם הבינו על מה מדובר? לא ממש. הם חשבו שעומק הדין, הפירוש עד כמה שיורדים. עומק הדין זה ירידה לפרטים. או כמו שבאינפורמציה או בתמונות, הזום אין שאתה מקבל את הפיקסלים העדינים ביותר, הרזולוציה הגבוהה ביותר. כך פירשו את עומק הדין. כן, אני יורד לעומק, וזה באמת גם שמדבר לעומק הדין במובן האינטלקטואלי, זה לכאורה זה שאני יורד לרזולוציות הקטנות, ואני אומר, כן, יש הבדל בין הדין הזה לדין דומה, מכיוון שיש איזשהו שינוי קטן ביניהם. אבל עדיין, בתוך כשלעצמו, בסדר, אבל מה כתוב כאן? אז כאילו, האדם לא מסוגל לרדת לעומק הדין. אבל תראו את רש"י, זה מאוד מעניין, הרוב טועים בו. מדובר פה ממש על דבר מסתורי. המהר"ל מדבר על הדבר הזה, זכינו בחושב נפלא כמו המהר"ל, שידבר על הדברים האלה, אגב העניין של מלכות חייבת, מתי תכלה. אז נסתכל בנצח ישראל. אז אני לא יכול לראות את כל הדברים. העניין שהוא מדבר זה על המלכות הרביעית. המלכות הרביעית, אתם כמובן יודעים שרומא
במחשבה היהודית של ימי הביניים וגם של עידן הנאורות, ואולי אפילו של העת החדשה, נתפסה כתרבות המערבית, כתרבות הנוצרית, כיוון הנצרות ראתה את עצמה, כן, בהתחלה כקיסרות הרומית הקדושה, אבל בתפיסה היהודית זה התגלגל להיות כל מה שיש, מה שהיום קוראים לו למערב להציע. כלומר, אני לא מדבר על מיסטיקה ועל ממש בדיוק על הרעיונות, לא הרעיונות המזרחיים, אלא ההיגיון והטכנולוגיה והשלטון המרכזי שיכול להיות, כן, בדוגמה של האימפריה הרומאית, דיברנו על זה שהיא קיסרות כל כך משוכללת, שגם האנשים שהיא כבשה רוצים להיות חלק ממנה, מכיוון שזה מאוד מאוד נוח. יש ביטחון, יש כבישים, יש קשרים, כמו שכתוב בגמרא במסכת שבת, במה שאומר רבי יהודה, איזה מלכות טובה זאת. עכשיו, יש למהר"ל רעיון בסיסי. הרעיון הבסיסי שלו הוא שלא יכול להיות שדבר כזה כמו התרבות הרומאית, התרבות המערבית, מישהו מכם קרא פעם את דברי ימי אירופה של פישר, היה שכתב את היסטוריה של אירופה זה, אני קראתי את זה רק אולי הספר הראשון בעברית, אז הוא כתב, אנחנו בני אירופה, ערש התרבות האנושית, ככה הספר הזה פותח. והדבר הזה, הוא אומר המהר"ל, שהוא בהחלט אלוקי. לא יכול להיות, כן, כל דבר כזה עצום, הוא עניין שיש בו משהו מעבר לזמני, משהו שהוא ערכי, משהו שיש לו אחיזה בתוך הרצון היסודי של הקדוש ברוך הוא. לא רק דבר שמתנגד, אלא דבר שמצליח, דבר שזה לא רק פריעת מוסר ורוע וחורבן ואגו, אלא ממש דבר מוצלח, דבר שיש לו הרמוניה בעולם ומפתח מדע ומפתח פילוסופיה. עכשיו צריך לזכור את הזמן של המהר"ל, זה אפשר לומר בעידן החלומות של הרנסנס, כאשר העולם נפתח, כאשר אפשר להבין, כאשר אתה חושב שאנחנו על סף התפיסה של העולם, ואנחנו בתוך השיא הגדול של האנטישמיות שנמצאת שם. הדבר הזה הוא באמת שאלה, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שיהיה כל כך הרבה הישגים כל כך מדהימים למי שאין לו המעלה האלוקית כמו המלכות הרביעית, שהוא לא אלוקי, שהוא בעצם האלוהים שלו לא חשוב לו. הקיסרות הרומית הקדושה, במובן השלטוני שלה, בהצלחה השלטונית שלה, לא היה לה שום דבר עם עבודת השם של הנצרות, באמת הנצרות היא מין טרמפיסטית מוזרה על הקיסרות הרומית. הקיסרות הרומית היא בעצם מבחינה תפיסתית חילונית לחלוטין, אפילו לא פגנית. והיא פגנית רק כמין דגל, אבל היא חילונית, החשבונות שלה הם חשבונות מאוד ברורים, הצבא הוא צבא שיודע לעבוד על פי כללים, ההנדסה, זה בעצם אפשר לומר שמלכות הרביעית היא מלכות של מהנדסים, מבינים מערכות, שיודעים איך שמערכות מתפקדות, שיודעים לטפל בדברים לקויים בתוך מערכת, לתקן אותם, עד שכל הסיפור הזה קורס. אבל גם כשרומא קורסת, בגלל שחיתות פנימית, המלכות הרביעית לא קורסת. התרבות והמדע, כשבזמנו של המהר"ל, המלכות הרומאית כבר מזמן לא קיימת. רומא לא קיימת, אלא רק כטוקן כזה, פיצי. אבל בוודאי שהרעיון
עדיין קיים השאיפה לקיסרות שתחזיק מעמד לסדר עולמי. בעצם אני חושב שבימינו זאת ההגשמה של זה. חוקים של אינטרנט, סדר מסוים באמנות לגבי נשק, לגבי מלחמות, תחבורה, מעבר גבולות בטוח, פעולות משותפות נגד טרור, וכמובן הטכנולוגיה והמדע בכלל, החיפוש של מדע וטכנולוגיה, אבל זה לא קשור לאלוהות בכלל. אז איך זה יכול להיות? מה קורה פה? איך דבר שהוא לא אלוקי יכול להתקיים בצורה כל כך מצליחה? איך הקדוש ברוך הוא נותן למה שאפשר לקרוא לו קליפה, כן? דבר שהוא לגמרי לא, ולאתיקה אין כלום. הייתי אומר שהאתיקה, אם אנחנו מדברים על פסיכולוגיה אבולוציונית, על השטות הזאת, זה דבר שהוא בעצם הרעיון הרומאי, במובן של המלכות הרביעית. זאת אומרת, אנחנו רוצים שהעסק ישרוד, אנחנו רוצים שהעסק ימשיך. המטרה של המשפט, והמטרה של האתיקה, והמטרה של החיפוש המדעי, בגדול הוא כדי שהחברה תמשיך, כדי שהחברה תשגשג. תסתכלו רק עכשיו על מה שקורה בארצות הברית, על הדבר של טראמפ, כשהוא החליט שהאוניברסיטאות לא תורמות לגדולה של אמריקה, אז הוא אומר, צריכים לסגור את כל האוניברסיטאות ולעשות אוניברסיטה אחת אונליין, שכולם ילמדו בה בזול ושיקבלו תארים ויעזרו לאמריקה לגדול ולהתחזק. רולי, אתה יכול להגיד לי אולי ממתי האוניברסיטאות נעשו קניין של המדינה. לדעתי זה מאמצע המאה ה-19, משהו כזה, או תחילת המאה ה-19. היה גרנט שהמדינה נתנה בשנות ה-60-70, אחרי מלחמת האזרחים, שמדינות יקבלו כספים אם הם יקימו קולג'ים טכניים. ואז הייתה את הפריחה הגדולה, ארצות הברית. כן. אבל ואז הייתה את הפריחה הגדולה של... בגרמניה אני חושב שזה מזמן פרידריך הגדול. בגרמניה זה קצת מקביל, אבל מוקדם יותר בגרמניה, ובגרמניה זה עוצמתי מאוד, וזה עניין של ביקוש, גם ביקוש מצד המהפכה התעשייתית. ושתיהם זה הלחץ של המהפכה התעשייתית. וגם לנפוליאון זה היה חשוב, במידה כזאת או אחרת. על כל פנים וגם ברוסיה, הדבר הזה התחיל פחות או יותר בזה, במאה ה-19, סוף המאה ה-18, אתה אומר, תחילת המאה ה-19. וזה תפס ממש ממש תאוצה, זה התחילה וזה תפס תאוצה במחצית השנייה של המאה ה-19. כן, עכשיו, וזהו, והמטרה בפירוש, כמו שאתה אומר, זה לעשות טכנאים, יכולת טכנית וכל זה כדי לשרוד. זה מה ששינה את האוניברסיטה, מהאוניברסיטה שבה לומדים אריסטו, לאוניברסיטה שבה אתה אמור לייצר מחקר. ועכשיו פתאום נהיה בחזרה גלגל שלם כזה, שהאוניברסיטה היא מקום שבו אתה נלחם נגד המשטר. זה מקום שאתה בו מנסה לקעקע את המשטר. זה משנות ה-60, מלחמת וייטנאם וכל זה. אבל עדיין, לפי דעתי, זה משוב. זאת אומרת, זה פשוט כאילו מערכת חיסון בשביל המשטר. לא, לא, לא. עכשיו, אז הרמח"ל אומר, המהר"ל אומר שזה הכנה שישראל יורשים הכל לעתיד. עם ישראל לא יכול לפתח קיסרות רומאית. וזה בעצם הרעיון העיקרי, וזה קשור, יוסי, למה שאתה אמרת, לאינטגרל, למשהו ליניארי. למה עם ישראל לא יכול לפתח אותו? עם ישראל לא יכול לפתח מדע וטכנולוגיה ומערכת שכל כולה היא לשרידות של עצמה. זה לא יעבוד, עם ישראל לא יודע לעשות את זה. עם ישראל במובן היהודי שלו, לא במובן של אנשים בעם ישראל. אנשים בעם ישראל משתלבים בכל מקום. אבל אם אתה לוקח את היהודים כבני אברהם, יצחק ויעקב, מבודדים, ותשאיר את היהודים באופן האוטופי של היהדות, זה לא יעניין אותם. השרידות היא לא הרעיון, הרעיון הוא ההתקדמות אל האלוקות, ההתקדמות אל הקדוש ברוך. וזה הדבר הנפלא שבעימות,
שנייה אחת. חשבתי שיש לי את זה מוכן, אבל לא שמרתי את זה. הגמרא של ל"ג בעומר. העימות שהיה בין רבי יהושע לרבי יהודה. יתלה רבי יהודה ורבי יוסף ורבי שמעון ויסיב יהודה בן גרין גבאיו. פתח רבי יהודה ואמר כמה נאים מעשיהם של אומה זו. רבי יוסי שתק, נענה רבי שמעון בר יוחאי ואמר כל מה שתקנו, תקנו לצורך עצמם. תקנו שווקים להושיב בהם זונות, מרחצות לעדן בהם את עצמם, קשרים מתעולמי המכס. האם רבי יהודה חלק על רבי שמעון בר יוחאי? אומר המהר"ל שלא. לא, רבי שמעון צדק. זאת אומרת, המלכות הרומאית, המלכות הרביעית, הטכנולוגיה, הפיתוח, ההתקדמות, שוב, אנחנו רואים את זה מנקודת מבט של המאה ה-21, אבל זה נכון אז, במובן של הביטחון והדרכים ואספקת המים. אלה הם הדברים הענקיים והמסחר. אלה ההישגים הענקיים של האימפריה הרומאית. אז רבי שמעון בר יוחאי צודק, זה היה כדי שהם ישרדו, כדי שיהיה להם כוח. לצורך עצמם 100%. אז מה אומר רבי יהודה? רבי יהודה אומר, תראו, אנחנו יורשים את זה. הכל נעשה בשביל עם ישראל, כדי שעם ישראל יירש, אבל מה המשמעות של הירושה של עם ישראל? זאת השאלה המעניינת. מה פירוש? אז אנחנו צריכים להגיע לירושלים בהמוננו, אז לכן אנחנו צריכים דרכים? לא. יש דבר הרבה יותר עמוק מזה. אתם זוכרים אני עכשיו מדבר על הרמב"ם, כשאומר שאיזוהי דרך ישרה שיעבור לו האדם, או האיזון הזה של דרך ישרה שיעבור לו האדם, זה כלשהי דרך שתפארת לו לעושיה ותפארת לו מן האדם. כלומר, הרמב"ם שמדבר על האיזון של גלנוס, האילון הרפואי של גלנוס כעניין של התורה, הדרך ששורדת והדרך שעובדת, והרעיון של הרמב"ם שהאדם מדיני מטבעו וצריך את כל האנשים האחרים כדי לתפקד, התפקוד של המערכת העולמית לא נמצא ביהדות. היהדות לא עובדת על זה. אפשר כמעט לומר שבהיבט הזה היהדות היא מזרחית. זאת אומרת, דיברנו על זה שהיהדות עוסקת, התורה עוסקת בתיקון של האדם בעצמו. המצוות הן רפלקטיביות. אבל יש רווח עצום מן התפיסה הממלכתית. גם רווח לאדם, האדם מבין המון ולומד המון מוסר מזה שהוא ממלכתי, מזה שיש, בגדול אפילו מהסיבה הפשוטה מה שפיתגורס אמר, שהאדם הוא עולם קטן. זאת אומרת, מה שנכון לגבי העולם כולו, אז הוא נכון לגבי האדם. אבל גם בכלל, שהאדם יבין מה מקומו בעולם. אז הגשרים והדרכים והשווקים והשלום מראה לך על מה להתמודד ועל מה לא להתמודד, להיות מאוזן, לא להיות קיצוני, לעשות דברים בסדר, לעשות דברים בתקנון. דיברתי על זה עם משה בר, אם אני אומר שהיהודי רואה את עצמו בעולם כמו גנן, כמו חובב פרחים, שמריח פרח ונהנה ואומר, וואו, תודה לקדוש ברוך הוא ששלח לי את הפרח הזה, הרומאי שרואה את העולם, רואה אותו כמהנדס, ואומר, איך אני יכול לחקוק פרחים באבן, שיתנו אשליה של פרחים אמיתיים.
הרעיון הזה, זה המלכות הרביעית, ואין לישראל את זה. זה לא קיים בתודעה שלנו, ב-DNA שלנו. אז יש מלכות רביעית שהיא קיימת והיא בונה את זה, ואנחנו נכנסים אל תוך זה באיזשהו אופן. כאשר יהיו ישראל מקבלים הכל. מי שאמר את זה, אתם זוכרים, ראינו ברב צודק גם כן לגבי הצייטגייסט הפילוסופי, שחכמי ישראל נכנסים אליו. עכשיו יש פה דברים נוספים, ואז העניין של הגמרא. הוא פרק מקום שנהגו. 7 דברים מכוסים מבני אדם, ואלו הם יום המיתה ויום הנחמה ועומק הדין, ואין אדם יודע במה מסתכר, ואין אדם יודע מה בליבו של חברו, מלכות בית דוד ומלכות רביעית מתי תכלה. אם אני אקח את מה שהמהר"ל מסביר פה, אני רוצה שתשימו, תחדדו את האוזניים, ותשימו לב למה שאני אומר, כי אנחנו עומדים לסיים. הרמח"ל אומר שבן האדם הוא רפלקטיבי לחלוטין. האדם באמת לא יכול להבין שום דבר שהוא חוץ ממנו. איך האדם יכול להבין דבר שהוא חוץ ממנו? על ידי זה שהוא מייבא את זה לעצמו. כן? על ידי שהוא מפנים דברים. אבל לראות דברים באמת, דברים אונתולוגיים, חיצוניים, האדם לא מסוגל. זה לא, ושאדם לא ישלה את עצמו, צריך להבין את הדבר הזה. אי אפשר להבין דברים שהם לא בתוכי. ולכן כל עבודת היהודי היא בתוכו. והרומאי לא אכפת לו מעצמו, אכפת לו מהממלכה. וזה ההבדל העצום, זאת אומרת, והבן אדם, זה מזכיר לי, אם אני לוקח רומאי, ובן אדם זה כמו שקנמן אומר שיש האיקונס ובני האדם. אז הרומאי זה האיקון, האדם ההגיוני שדואג להרוויח ומכיר את תורת המשחקים ודואג לכלכלה, ובן האדם הוא בן האדם, הוא בן אדם שיש לו נפש. אז יש, בן אדם לא יכול להבין דברים שהם מחוץ למסגרת שלו. אפילו דברים מאוד פשוטים שהם מחוץ למסגרת שלו, למשל, במה מסתכר, ממה הוא ירוויח. הוא לא יכול, הוא יכול רק לדמיין את הדברים, אלא לא יכול לדעת אותם. הוא לא יודע אותם, הוא יכול לתכנן אותם, הוא יכול להנדס אותם, אבל הוא לא מבין במה הוא מסתכר. למשל, אני יכול להבין מה לעשות קרן הון סיכון, שתטפל בהמצאה שתיתן לי רווח, אני לא יכול להבין את ההשפעה האתית והמוסרית והקשר לקדוש ברוך הוא דרך זה. אני רק יכול להבין הבנה מאוד פשוטה שהקדוש ברוך הוא שולח לי את פרנסתי, ואני מברך ברכת המזון, וככה אני מתקרב לקדוש ברוך הוא. אבל זה לא קשור למה אני מסתכר, ואז תהיה לי גישה ברסלבית כזאת שאני לא צריך לעשות כלום, ניהיליסטית, אני לא צריך לעשות כלום, אני כבר אסתכר. לא, אבל האדם שעובד הוא ככה נכנס לעולם הרומאי. האם האדם יודע את זה בידיעה אינטימית, בידיעה שבתוך נפשו, בחשיבות של מה שהוא מרוויח ממנו? אותו הדבר יום המיתה ויום הנחמה ועומק הדין, דברים שמאוד קשורים אליו, אבל זה לא הוא. אז ממש דברים שמסביב לנו. הדבר היפה שיש כאן, אפילו מלכות בית דוד מתי תחזור, ומלכות רביעית מתי תכלה, אבל מה שאני רוצה לדבר עליו, אין אדם יודע מה בליבו של חברו. וזה רעיון מדהים שהמהר"ל יסביר, שההבנה שלנו, והמהר"ל לפני 400 שנה, יותר 500 שנה, מסביר שהתפיסה שלנו במה שמישהו אחר חושב, היא לא הבנה, היא בתוכנו. היא לא הבנה של מהנדס, היא הבנה של דמיון. בביאור עניין זה, יום המיתה הוא בוודאי חוץ לגבול.
לפיכך דבר זה מכוסה מן האדם, ויום הנחמה זה מחוץ לאדם. ועומק הדין מכוסה. ואין אדם יודע במה מסתכר, אבל איפה בליבו של חברו? דילגתי פה לחתיך. אז הוא לא מדבר על זה בכלל. זה גם כן. טוב, עכשיו, המהר"ל כאשר הוא מסביר את הדבר הזה, אומר שיש שני סוגים של הבנה. אז אנחנו יכולים לדבר עליה, וזה דומה מאוד למה שראינו ברגולי. השכל כנבואה, כהערה ברורה של הקדוש ברוך הוא, כדי לראות את המציאות האונתולוגית, המציאות כפי שהיא. זה האדם לא מסוגל. האדם מסוגל רק להסתכל לתוך עצמו. ולכן הוא לא מבין גם את הדברים הקרובים אליו, ושהוא באמת חווה אותם בצורה כזאת או אחרת, הוא לא מסוגל. זה מה שהוא כותב, במה שהאדם גשמי ושכלו אינו שכל גמור, לא יכול לעמוד על השכל המחויב, ועל יודע עומק הדין היה שכלי לגמרי, כמו נביא, שזה אמיתות השכל. זאת אומרת, האדם נברא מראש עם עיכוב להבין את העולם שמחוץ ממנו. והעולם של המהנדסים זר לו לחלוטין. כדי שהאדם יהיה מהנדס, הוא צריך להפסיק להבין, להפסיק לחוות ולהיות מהנדס. אז הוא כאילו נהיה משהו אחר. האדם כאשר הוא אדם, הוא תקוע בתוך ההוויה שלו, שמכסה על מה שמחוץ לו. לכן באמת האדם הוא לא כותב פה על מה בדעת חברו, אבל זה הרעיון. והעניין הזה בעצם אומר דבר כזה, אילו היית נביא, אז היית יכול לראות את העולם כעולם, מה שאתה אמרת, יוסי, שהעולם, המערכת, אי אפשר לחשב אותה, זה בדיוק הרעיון. לחשב אותה, אם אתה מחשב אותה, אז זה לא האמת. אז זאת מערכת מהונדסת. המערכת האמיתית של האדם היא מערכת שלא נותנת לחישוב, זה הטבע שלה, זה מובנה בה. זה דבר שהוא מובנה בה. אז בחוויה של האדם יש רק את עצמו. את מי האדם פוגש? בעצם רק את עצמו. וכשהוא מהנדס, אז כשהוא מחשב, אז כמו שאמרתי, זה משהו אחר לגמרי. הוא מעמיד את עצמו במקום אחר לגמרי. כל הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב כדי לחזור ולנסות להבין את התורה. ויש עוד דבר לגבי מלכות הרביעית, מתי תיפול, שזה אנחנו לא יודעים, האם באמת אני יכול לחשב את הקריסה של העולם המדעי, הטכנולוגי, החילוני, שעוסק בשרידות של עצמו? התשובה היא לא, אני לא יכול. כי בשביל זה אני צריך להבין אותו, ואני באמת לא מסוגל להבין אותו. אני כיהודי לא מסוגל להבין אותו. אולי מישהו במערכת הזאת יוכל לנבא את הקריסה שלה, אבל יהודי שיושב ומחכה
רואה את הפרח, אז אין לו בעצם הבנה אמיתית במלכות הרביעית. הוא יכול לקנות באינטרנט, הוא לא יוכל להיות עתידני, הוא לא יכול לדעת לאן המערכת הזאת מוליכה. וכמובן שבמערכת הזאת בעצמה, כאשר מדברים על העתיד שלה, אז ודאי שהיא מוגבלת, כי היא הנדסה, אין בה שום השראה, אין בה שום אמת פנימית, יש בה רק, אני מסיק מסקנות על מה שעומד לקרות מתוך מה שאני רואה, ואני מדמיין שמה שאני רואה קיים גם הלאה. אז לכן המלכות הרביעית, או מה שמסמל את התרבות הזאת של המדע, ושל האפשרות לשרוד ושל האפשרות להתקיים, זה מאוד בעייתי, אנחנו באמת לא מבינים אותו. לכאורה אנחנו לא מבינים את ההשראה, ואת ההנדסה אנחנו מבינים לגמרי. אומר המהר"ל, לא, המלכות הרביעית, ההנדסה, הדברים הלכאורה מובנים, שאנחנו יכולים לנבא אותם ולחשב אותם, הם באמת לא מובנים לנו, זה לא אנחנו זרים לזה, אנחנו לא יכולים להתחבר לזה. מה הדבר הזה אומר לגבי היחס בין בני האדם? אני רוצה לראות קטע נוסף במהר"ל, במדרש של שמיני, לגבי חזון, לגבי מה שדניאל ראה, וזה נראה בעזרת השם בפעם הבאה, זה יהיה ככה קצת לקראת חודש סיוון. אז בינתיים להתראות, ושיהיה לנו שבת שלום. תודה רבה, שבת שלום. אפשר לקבל החלטה של השיעור הזה? כן, ודאי, אני נותן אותו לרולי. אני אעביר. יופי, תודה. להתראות, כל טוב. שלום. יישר כוח.